בוקר טוב, שר האוצר משה כחלון. בוקר אור, אלכס. כן, אז קודם כל כמובן נדבר על התוכנית שהצגת אתמול באותה מסיבת עיתונאים, סיבסוד של מעונות היום והגברת הפיקוח. פחות או יותר נדרשים לזה 4 מיליארד שקלים, יש מי שאומר שאפילו יותר. מאיפה הכסף הזה אמור לבוא? הכסף הזה מדובר בפריסה של 4 שנים, כמיליארד, מיליארד ו-100 מיליון בשנה. ביחס לתקציב של 420 מיליארד אפשר להשיג את זה. השיגו כסף לדברים פחות חשובים, ואני חושב בראייה מערכתית, אחרי שטיפלנו בצהרונים ובחיסכון לכל ילד, הפעולה הזאת גם תיתן חינוך יותר איכותי. חשוב שהילדים, הפעוטות האלה, יהיו ביום הראשון שהם נפגשים, ייפגשו עם משרד החינוך ולא עם משרד הרווחה ולא עם משרד הכלכלה. זה פעם אחת נושא הפיקוח. פעם שנייה, גידול טבעי של כלכלה זה 12 מיליארד בשנה. אז לקחת מזה מיליארד לטובת הילדים האלה ולטובת הזוגות הצעירים, וכך שגם ההורים יוכלו לצאת לעבודה וגם לא יחנקו בתשלום הזה, אני חושב שזאת מטרה ראויה. זאת המציאות המסיבה באתמול. כפי שאמרתי, כן. זה מה שאמרתי, השיגו כסף לדברים פחות חשובים. טוב, אתה יודע, אומרים מבקריך, כחלון רואה את הסקרים, הוא היסטרי, זו כלכלת בחירות נטו. כן, תראה, אנחנו מציגים תוכניות עבודה לבחירות, לקדנציה הבאה. תראה, שוקו, כל אחד בא ומדבר היום איך תראה הרשימה, איך הוא יגיע לתשעה באפריל. אנחנו מדברים מה אנחנו הולכים לעשות מעשרה לאפריל. לפני 4 שנים בתקופה הזאת הצגתי תוכניות של דיור, של הפרדת כרטיסי אשראי מהבנקים, של צהרונים, של פנסיות. במהלך 4 שנים האלה יישמתי את התוכניות שהצערתי עליהן לפני 4 שנים. היום אנחנו מצהירים על תוכניות שאנחנו הולכים ליישם בעוד 4 שנים. אבל אומרים... המטרה היא לא התשעה באפריל. אבל אומרים... המטרה היא לא בתשעה באפריל, המטרה היא 10 באפריל לעבוד לטובת הציבור. אבל אומרים, זה הבטחה בלי כיסוי, גם ככה יש גירעון, הכסף הרי לא יגיע, אז עכשיו... אתה יכול לפזר הבטחות, איזה הבטחות שאתה רוצה? שוקו, אני מזמין את הציבור לפתוח את מצע שלי מהבחירות הקודמות, ותראה שכל מה שהתחייבנו שם בוצע. הצהרונים בוצע, פנסיה בוצע, מחיר למשתכן בוצע, שכר לחיילים בוצע, כל חיסכון לכל ילד לקצבאות בוצע. כל מה שהתחייבנו בוצע, ואין שום סיבה שבארבע שנים שעברו ביצעתי הכל, ובארבע שנים הבאות אני לא אבצע. אז גם אם אני הולכת לפי הקו הזה, שביצעת את התוכניות והצגת לאלקטורט שלך מדדים לבחור בך על פי הם, בכל זאת נדמה שהם לא משתכנעים, כי גם הסיפור הזה של המעונות הוא נופל לך בול על אותו קהל, ולפי הסקרים הם לא כל כך משתכנעים. תראי, כרגע אין לי פינג פונג עם הקהל. כרגע אנחנו מציגים תוכנות עבודה רציניות שיעזרו לזוגות הצעירים, כמו שעזרנו להם במחיר למשתכן, ועזרנו להם, כמו שאמרתי, בצהרונים, ועזרנו להם בחיילים. אנחנו מתכוונים לסייע לזוגות הצעירים גם בהמשך. אני בטוח שביום הבחירות, גם הציבור הרחב, גם ההורים שלהם, שזה לא פחות חשוב, הסבא והסבתא וההורים, שהם גם חלק מהמשפחה ומסייעים לזוגות צעירים האלה, יבינו מי עובד בשבילהם, מי אכפת לו מהם ומי אכפת לו מעצמו. תגיד, בשביל ליישם תוכנית כזאת, להעביר את הגיל הרך לאחריות המדינה, צריך הסכמות רחבות של משרד החינוך, של משרדים נוספים, זה ישים בכלל? תראה, אני רוצה לומר חשוב, והצלח לי שאני משתמש במה שעשיתי בעבר. כדי ליישם את מחיר למשתכן, הייתי צריך את משרד השיכון ולקחתי, הייתי צריך את מנהל קרקע ישראל ולקחתי, הייתי צריך את מנהל תכנון ולקחתי. יש הסכמים קואליציוניים. אני נכנס לקואליציה ואומר, רבותיי, על מנת שאני אהיה שותף, אני רוצה את הטיפול בנושא הזה מלמעלה עד למטה. תראה, יהיו שותפות אחרות שיבקשו כסף לישיבות, יבקשו תקציבים להתנחלויות. אני אבקש עבור הזוגות הצעירים, זה ההתנחלויות שלי וזה הישיבות שלי. טוב, בוא נעבור נושא אחר שגם הוא אולי מתרחש בגלל מה שאתה רואה בסקרים. הצהרת שתמליץ על ראש הממשלה נתניהו להרכבת הממשלה הבאה. למה אתה פוסל כל כך מהר את גנץ? אני לא פוסל אף אחד, אני בן אדם ריאלי. אני עבדתי 4 שנים בממשלה. יאיר לפיד, כן, כמובן, מישהו אחר. אני עבדתי חברה וחבר, סבלנות. עבדתי 4 שנים עם נתניהו. היו עליות והיו מורדות, אבל בסך הכל הבאנו תוצאות מדהימות שאני גאה בהן.
וששאלו אותי אם אני יושב איתו, אמרתי, אין שום סיבה, ישבתי איתו 4 שנים, ולא יושב איתו בארבע שנים הבאות. לגבי יתר המועמדים, אני אומר לכם, הם לא במספרים בכלל, אז זה לא רלוונטי, אנחנו רואים כל יום את הסקרים, יש פערים אדירים, לכן זאת שאלה היפותטית. מצד שני, אמרת גם שלא תשב עם נתניהו במידה ויהיה כתב אישום, גם פה, אולי אתה ממהר מדי. אחרי שימוע, סליחה. כן, אחרי שימוע, לדייק. נכון. אחרי שימוע. כן, כן. אני חושב שגם נתניהו לא ירצה לשבת אחרי שימוע, ולא צריך אותי כדי להחליט שראש הממשלה לא יכול לכהן בבוקר בבית המשפט, ובערב לתת הוראות לחיל האוויר לתקוף בסוריה. אבל מיהרת... טיפה מסובך לטעמי. אבל מיהרת להגיד שאתה תתמוך בראש הממשלה, כי שמת לב אולי שקולות שלך זלגו לליכוד חזרה? אין קשר, תראו, אתם כל הזמן חושבים שאני מקם וישן עם הסקרים. ואני רוצה לומר לכם, את הסקר הראשון שלי, אני מתכוון לעשות אחרי ה-20 לחודש, שיסגרו הרשימות, וכל אחד ידע עם מי הוא הולך. עד היום אנחנו בתקופה שבאמת זה מניפולציות בסקרים מדהימות, לשכנע קבוצה אחת להתחבר, להתפרק. אנחנו לא שם. קמפיין הבחירות האמיתי יתחיל אחרי ה-20 לחודש, כשכולם יראו שאני לא הולך עם אף מפלגה, אני ממשיך בדרך שלי, ואם הזוגות הצעירים רוצים שימשיכו הצהרונים, וימשיכו הפעולות האלה, וחינוך לגיל הרך, ושכר החיילים, וכל הפעולות שעשינו, אם רוצים שזה ימשיך, והמחיר למשתכן, הם יצטרכו להצביע עבורנו. ואם לא יהיה לנו מנדטים, אני לא יכול להיות שר אוצר, ואם אני לא שר אוצר, כל הדברים האלה בסוף יהיו תלויים באוויר. אוקיי, שר האוצר משה כחלון, תודה רבה לך ששוחחת איתנו הבוקר. תודה לכם.